סרט שעליי עשה רושם מאוד, מאוד התלהבתי ממנו, וראיתי בו כל מיני דברים שהמבקרים לא, בכלל לא שמו לב אליהם. ואחרי זה השתמשתי בזה ממש הרבה, גם בטיפולים אישיים, לא רק בסינמטרפיה ובקבוצות, אלא היו לי מטופלים שנתתי להם את הסרט הזה לראות. ואחרי זה דיברנו על זה, וזה היה ממש טיפולי. זה היה חלק מהטיפול.